טוב. כן, רגע, לפני שמתחילים הכל וזה, בוא נשאל תכלס, בוא נשאל דוגרי. איזה גדוד הולך לנצח? איזה? הבנו. רגע, שנייה. רגע. למה הגדוד הזה הולך לנצח? למה הגדוד הזה הולך לנצח? אוקיי, עכשיו אנחנו בדיוק נראה לכם למה. פסטיבל 30 בטבריה. נה קח איזה דרצ'וק אבל 30 יש פה 11 גדודים שלנצח הם רוצים אבל אתם לא מבינים שהעיקר האווירה תהיה פה לפנים. אני לא מבין איך דרצ'וק עדיין עם עיניים עצומות. תפתח את העיניים, תסתכל סביב, תראה את כל החניכות רוקדות כולם. פסטיבל 30 יהיה פה משוגע, כולם לצעוק חזק אביב אימפריה. פסטיבל 30 יהיה פה מטורף, עכשיו לקחת את היד ולשים את העליו פורטה. לה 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 לם לה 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 רם ככה קיץ מסכת מצחיקה נודר מילה, רק אל תלך לדוכנים שלא תקבל בחילה. וכל חניך הוא אח בדם, אז בוא תיקח תמונה ישר לאינסטגרם. אני לא מבין איך אתם עדיין עם עיניים עצומות. כאילו להתרגש לא כי למחנה כבר לא יכול לחכות. פסטיבל 30 יהיה פה משוגע, כולם לצעוק חזק אביב אימפריה. פסטיבל 30 יהיה פה מטורף, עכשיו לקחת את היד ולשים את העליו פורטה. לה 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 לם לה לה לם לה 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 לם לם לה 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 לם ככה קיץ. אתם עוד לא מתרגשים! איך אתם לא מתרגשים? פסטיבל 30! זה הולך ככה. אני לא מבין איך אתם עדיין יכולים לחכות. איך? פסטיבל 30 מתחיל עכשיו ממש בעוד 5 דקות. פסטיבל 30 יהיה פה משוגע, כולם לצעוק חזק אביב אימפריה. פסטיבל 30 יהיה פה מטורף, עכשיו לקחת לו את היד ולשים את העליו לם לה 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 לם. טוב, אנחנו רוצים להציג את כל האנשים שהולכים לשבת פה ולנגן. אז הראשון הוא על הבאס, זה יובל רינגר. חבר'ה, קבלו חבר קרוב, אגדה בשבט, גלעד הלל. עכשיו קבלו את המסכת, מר חומוס, מדמס, אביב, הובה בובה, שפירה. הוא נראה גרוש פלוס 2. קבלו את ברק, תולד איכסה תולדנו. כן! השלישית בתור, גבריאל רבקה איירן חסון. הרביעי, הכוכב, השישיסט, גיא, השישיסט, עם הגבה, בעגיל, סגיר! האחת והמיוחדת ביותר, זאת שכנראה תהיה אשתי לעתיד, קבלו את גילי, לבנה, איציקסון! קבלו אותו, הנה בא, הנה הוא מגיע, איתי בדיונות מואר. השביעית, הכי חשובה פה, עמית, המלכה הפיראטית עקיבא. הרבה כבוד לילד שנון, ויחד עם זאת גם סנוב, גיא! פלורה פסי פלורה ברנט.
אוקיי, עכשיו בוא על התופים, ועוד מעט הוא יהיה איתכם לעשות הרבה שמח. שאולי, ראש חציל, טולובסקי. כל הכבוד. חבר'ה, הוא יותר מחבר, הוא אח. קבלו את דר, חברה שלי גם גנבת, סידי! קבלו אותו עם הזקן המגוחך, עומר טפוצ'יפס, ביי! חברים, הוא יותר מאח, הוא חבר. פורטה, פורטה לאוני. טוב שתמיד, אתם זוכרים את הפזמון? אז הנה זה בא! סיבה 30 יהיה פה משוגע, כולם לצעוק חזק אביב פריפריה. סיבה 30 יהיה פה מטורף, עכשיו לקחת את היד ולשים את העליו. פורטה! לם. אוקיי, עכשיו כולם זורמים בפזמון הזה. והנה זה בא פעם שנייה. פסטיבל 30 יהיה פה משוגע, כולם לצעוק חזק אביב פריפריה. פסטיבל 30 יהיה פה מטורף, עכשיו לקחת את היד ולשים את העליו. לם. פסטיבל 30 תעשו שמח.